מחלק נוער חשיפה ביחידה המרכזית סיים חקירה שבמרכזה עבריין מין בן 37, תושב פתח תקווה, אסיר משוחרר שריצה בעבר 7 שנות מאסר על עבירות מין קשות בקטינים. הוא נעצר בחשד לביצוע שורה ארוכה של עבירות מין נגד קטינים, לאחר שחלפה התקופה בה היה מפוקח מין על ידי השב"ס. על פי החשד, מדובר באבופיל הנמשך לנערים צעירים, שהשיג את הקורבנות שלו באמצעות רשתות חברתיות, בעיקר רשת האינסטגרם. הוא התחזה ברשת לצעיר בשנות ה-20 לחייו, הוא יצר קשר עם הנערים תוך שהוא עושה שימוש בתחומים המעניינים אותם, כמו אופניים חשמליים, פיתוח גוף ומוסיקה ים תיכונית. החשוד נהג לבקש מהנערים לשלוח לו סרטוני רום שלהם ולשלוח אליהם סרטונים שלו בעלי תוכן מיני קשה. באחד מחומרי המדיה שנתפסו בביתו נמצא סרטון שצילם בעצמו במלתחות ציבוריות באופן סמוי באמצעות משקפיים ממצלמה נסתרת. הוא צילם ילדים ונערים מתקלחים מרומים ואף צילם את עבריהם המוצנעים. זה המקום לקרוא להורים, להסביר לילדים שלהם את הסכנות ברשת, את העובדה שאין להצטלם באופן מיני ולשלוח לאחרים, ולהיות בקשר רק עם מי שהם מכירים באופן אישי.